אלו עיקרי הממצאים בדוח מבקר המדינה על התמודדותן של רשויות השלטון עם תהליכי הרס המצוק החופי. קצת רקע, לאורך חופי ישראל יש מצוק קורקר באורך כולל של 45 קילומטרים ההולך ונהרס עם השנים. המצוק באשקלון לדוגמה נסוג 22 מטרים ב-20 השנים האחרונות. הרס המצוק הוא סכנה בטיחותית לבני אדם ולמבנים סמוכים ופגיעה בערכי טבע. אומדן הנזק שנגרם בעקבות התמודדות המצוק נכון לשנת 2010 היה בין 250 ל-800 מיליון שקלים. ב-2010 החליטה הממשלה לפעול כדי להתמודד עם בעיית הרס המצוק וקבעה כי הממשלה תהיה אחראית להקמת תשתית בים להגנה על המצוק וכי הרשויות המקומיות שבשטחה נמצא המצוק יקימו תשתית למטרה זו ביבשה. הממשלה אף הקימה חברה ממשלתית לטיפול במצוק ואישרה שתי תוכניות מתאר לביצוע ההגנות. מה התגלה בבדיקה? שלמעט הגנות חופות בלבד שבוצעו באשקלון, החברה הממשלתית והמשרד להגנת הסביבה טרם ביצעו עד היום הגנות ימיות שהיו באחריותן, גם לא באזורים שההגנות בהם הוגדרו כדחופות. שהחברה להגנת המצוק ניצלה מיום הקמתה ב-2013 רק 8.6% מהסכום שאושר בתוכניותיה להגנת המצוק. עוד גילה המבקר כי הרשויות המקומיות כמעט לא עשו דבר בכל הנוגע לביצוע הגנות יבשתיות על המצוק, והסתפקו בהצבת שלטי אזהרה מפני התמוטטות המצוק בכמה מהאזורים. החלוקת בעניין התקציב להקמת הגנות אלה מעכבת ביצוען. בכמה רשויות שנבדקו לא הוצבו אפילו שלטי אזהרה במקומות שכבר הראו בהם התמוטטויות מסוכנות. אז מה ממליץ המבקר? שמשרדי ראש הממשלה, הפנים, האוצר, הגנת הסביבה, החברה הממשלתית והרשויות המקומיות יקיימו בחינה מקיפה של החסמים והעלויות לביצוע הגנות על המצוק ויגבשו תוכנית לביצוע על פי סדרי העדיפויות והדחיפות. זאת כדי לבחון את האפשרות לגיוס מקורות כספיים להגנות על המצוק בשילוב מיזמי תשתית ופיתוח הצמודים לחוף. שהרשויות המקומיות יבצעו הגנות חופות באזורים המסכנים את שלום הציבור. לדוח המלא ייכנסו לאתר מבקר המדינה. מבקר המדינה בדק על התמודדותן של רשויות השלטון עם תהליכי הרס המצוק החופי.